שלוש, ארבע, ו... שלום. בואו אולי אני אחזיק. שכחתי לבקבוק שלי. האמת שאני עושה את זה מהר. פלוס עיכובים בדרך, אבל בסדר. קדימה. זה קצת מלוכלך פה. טיפה תעשי ככה. זהו. יש? קצת, פרפרים קצת, כן. רגע, צריך לקרוא מהטאבלט? למצלמה הזאת עם המיקרופון להסתכל. אל תריחוץ. אני מוכן שנתחיל. מה אתה עושה כשאתה קם בבוקר? מתארגן. כמו כל בן אדם רגיל. פשוט רגיל לוקח לי טיפה יותר זמן כי אני נכה. מתארגן לבית ספר. ונותן לשעון הנודניק עוד כמה זמן. אני עושה פעולות שכל בן אדם רגיל עושה. מתחתך עיניים, שוטף פנים. ומתלבשת. מסתכל על עצמי במראה. גאה במה שאני ועל הדרך שלי. מה אתה עושה כשאתה קם בבוקר? וואו! הניסיון הזה הוא לא פשוט כזה, הוא רק נראה תמים, נחת על הימים. הניסיון הזה עדיין לא מרפא, זקוק לקצת עזרה, לקצת הרבה רחמים. קלות הראש הזאת טלתה לי לא פחות, עכשיו אני עובד דרכים, עובד עצות. אין לי פתחון פה ולא פתרון לב, מודה בפה מלא. אז תן לי יד, דושת לי יד, כי אני לא יכול אם זה יותר לבד. תקיר, בוקר טוב! אני עייף. שנעביר קצת השעמום הזה פה. אופה! דשפסיטו! דשפסיטו! כיצד הנכות משפיעה עלייך בחיי היום-יום? עליי משפיעה הרבה. הנכות, אני לא כזה שם עליה לב. אני גם לא רוצה שישימו לב לזה, אני זורק את זה בצד. לי יש נכות קצת שונה משל כולם, אז אני צריכה להיות תלויה באחרים. זה קצת מתסכל. כשאני צריכה לבקש עזרה ממישהו, זה לא יוצא אותי חלשה, אבל כאילו זה יוצא אותי כזה מוגבלת כזה, שאני לא יכולה לזוז. כאילו שאני לא יכולה לזוז מהמקום. מתייחסים אליך, כמו מי אתה בכלל? מרחמים. מרחמים. אני הולכת עם המשפחה שלי ברחוב, והגישה שמסתכלים עליי בהרגשה מוזרה, שאומרים, למה היא בכיסא גלגלים? והייתי רוצה שיפנו את זה אליי, לא שידברו מאחורי הגב שלי. איך לדעתכם אנשים צריכים להתנהג כשהם רואים אדם עם נכות? אני חושבת שהם צריכים לקבל את האחר. אם הוא לא יודע מה זה בכלל, אז לבוא ולשאול, אני עדיף שישאלו אותי, מאשר שיסתכלו עליי. כאילו מה, אני פוסטר? גם אם אתה מתקבל לאיזשהו מקום, והמקום לא נגיש, זה מעצבן. זה שבקושי אנחנו יכולים למצוא עוד כאילו מקומות לעבוד בהם או משהו כזה, זה עוד יותר מעצבן. הם מוסיפים לנו עוד קושי. אילה, את יכולה לעזור לי, אני לא יכולה לתקוף פשוט. מה יש לנכה הזה? למה את ככה? יש לפעמים ילדים שבאים ושואלים, למשל, לאמא לא נעים שהוא שאל. אז זה קצת מעליב. כי הילד בא ושואל, אז תני לענות לו, שהוא לא אגיש שזה משהו שאסור לשאול, כאילו אנחנו שונים, וזה לא כך. זה כבר לא נראה לי מוזר, כי אני שומע את זה כל יום. כל הזמן כשאני נוסע במוניות, ואז אני יושב על הכיסא, או הנהג עוזר לי וזה, אז הוא אומר לי, תהיה בריא. סבבה, למה תהיה בריא? מה, אני חולה? בושה מצד אחד, ומצד שלי, כאילו אני לעצמי בלב, אני אומר, יאללה, עזוב אותך, תקבל את עצמך. כמו שאתה בדרך כלל מקבל את עצמך. אוקיי, תורה. מהו שיתוק מוחין?
טוב, אז אני לא יודע להסביר כל כך על השאלה הזאת, אז... וואו. שיתוק מוחין זה לא מחלה, זה משהו שנולדים איתו, זה... וואו, קצת קשה להדביר את זה. שיתוק מוחין קורה תוך כדי הלידה, ש... במהלך הלידה או שלא נכנס מספיק חמצן למוח. הוא יכול לבוא בכל מיני דרכים. סיפי זה פשוט מוגבלות פיזית, או בגפיים התחתונות או בגפיים העליונות. איזשהו חלק במוח נפגע והוא משפיע על איזשהו משהו בגוף. לי למשל, לפגעו הרגליים. יש לך שיתוק מוחין? איך לדעתך ניתן להעלות את המודעות לנכות פיזית? אני חושב שלהביא ילדים מבתי ספר אחרים, זה יכול לתרום ותעביר את זה הלאה בפה לאוזן. לדעתי צריך פשוט לפנות לרגש של בני האדם. אני ממליצה להתחבר לכמה שיותר אנשים עם מוגבלות. לא לעשות עליהם מוות, ביחד. ליצור את השינוי. כל אדם באשר הוא אדם. ואל תפחדו להצליח. אם יש לכם חלום, תגשימו אותו. איך יצרה? תתאפס. איך אפשר להיות מול המצלמה? קצת מזל. אוי בואי. אני כרגע מרוצה מה. תראה, את יכולה להתחלת עם זה הראשון? כן. תודה. היי, שנייה, קאר. Relativamente que mexe com a mente.